שלום, אני אפרת מנצור, מאמנת כושר אישית ומדריכת פילאטיס. בסרטון זה אני הולכת להדגים לכם איך לבצע חימום מפרקים טרם הפעילות הגופנית. חשיבות החימום היא הכנה פיזית ומנטלית לקראת האימון אותו נרצה לבצע. חשוב שהחימום יהיה קשור לפעילות אותה נרצה לבצע, שהעצימות תהיה נמוכה יותר ולא ידרוש יותר מאמץ מהאימון עצמו. בואו נתחיל. נתחיל ב10 סיבובים לפנים של מפרק הכתף. יש לשמור על גוף ישר ומרפק מקובע, כאשר התנועה מגיעה אך ורק ממפרק הכתף. את אותה התנועה נבצע לאחור, 10 סיבובים. רצוי לשאוף לטווח תנועה מלא. נעבור ליד השנייה, 10 סיבובים של מפרק הכתף לפנים. וכמובן 10 סיבובים לאחור. נעבור לסיבובי כתפיים לפנים. זכרו לנשום באופן טבעי במהלך ביצוע התרגיל. וכמובן 10 סיבובים לאחור. אחזו מתחת למפרק המרפק ובצעו 10 סיבובים של המפרק. כמובן נעבור לצד השני. סיבובים של פרק כף היד ולצד השני. וכמובן יד שנייה. היד מונחת מעל המפרק ולא במפרק עצמו. וסיבובים של כף היד. צד שני. סיבובים של הצוואר מצד לצד. נבצע חצי סיבוב לפנים. לאט לאט. סיבובים לחוליות של עמוד השדרה, ידיים על הראש, גב ישר והטיות מצד לצד. שימו לב, ניתן להרים מעט את כף הרגל לבצע טווח תנועה מלא. נעבור לסיבובי ירך כלפי חוץ. במידה ואינכם יציבים, אתם יכולים להתמך עם היד בחפץ שלידכם. רגל שנייה. נסיים בסיבובים למפרק הקרסול. סיבובים לצד אחד וצד שני. דמיינו שאתם מציירים עיגול עם אצבעות כף הרגל. רגל שנייה.